נתן אמר, שבוא משיח, תראו מה זה, שבוא משיח, עם ישראל יראה עין בעין. שכל הדיבורים של הצדיק של רבנו, כל הדיבורים זה דברי השם יתברך ממש. תתחיל מההתחלה, תתבודד. זה השם, ברוך אתה השם אלוקינו לראש שקידשנו וציוונו להתחיל מההתחלה. זה האמת באמת. צריך לראות את זה. אבל אנשים חושבים שעכשיו הם מזלזלים ברבנים. רבנים כבודם מונח, מי שרוצה אני מוכן לשק לו את היד אם הוא ייהנה מזה. אבל יש רבי שאמר למען שמו יתברך, כולם צריכים אותי. אי אפשר בלעדיו. זה היה נקבע בזוהר, הצדיק, צדיק, צדיק. רבנו אמר עכשיו שהתגלה הצדיק בעולם, אי אפשר כבר להתקרב לשם יתברך באמת בלי הצדיק, נגמר. הוא קרוב אבל לא באמת. למה? כי יש העלמות כאלה שאתה צריך להכיר את השם. אם אין לך את הצדיק, איך תביא אבדות? איך תביא אבדות?